איך יודעים איך המשיח יגיע? תשובה, לא יודעים. יעקב אבינו לא ידע, רש"י הראשון פרשת ויחי, פרשת ויחי, נסתמקץ. רש"י לא ידע, יעקב אבינו לא ידע, התנאים לא ידעו, המוראים לא ידעו, ראשונים לא ידעו, אחרונים לא ידעו. אף אחד לא יודע כלום. חוץ מכל מיני עמי הארץ, שכל אחד יודע את הכל, הוא מנבא לך שהוא יבוא מחר, או מחרתיים, הוא כבר יהיה אתמול, ובכלל זה אני, או לא זה אשתי, או כלום. אנשים רציניים, לא יודעים. זה גם לא משנה. מה זה משנה מתי יגיע? יגיע, יגיע. יום אחד עברתי פה. לא זוכר יום עצמאות, אנשים רקדו ברחוב. אחד אומר לי, תגזור שהמשיח יבוא היום. אז הוא נותן בי אמון, זה כבוד. אמרתי לו, למה? אמר לי, כדי שיהיה שלום. אמרתי, כשהמשיח יבוא, יתחילו המלחמות. מה שיש עכשיו זה לא מלחמות, זה חימום הקנה. כשיבוא המשיח יתחילו מלחמות, כן. אז תגזור שלא יבוא המשיח. ובסוף אתם יודעים מה קרה? לא בא המשיח. אתם רואים איזה כוח יש לי. משהו לא יאמן. ודאי שיהיו מלחמות. ואבו סמים באפי וירמסם וחמתי וייס לארץ נצרם. מדוע אדום לבושך וברך ובגדך כדורך בגת. אנחנו לא יודעים מתי. לא יודעים איך. אומר הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י"ב הלכה ב' כל הדברים האלה של המשיח לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. הטרגדיה היא לא שאנחנו לא יודעים איך זה יהיה, הבעיה היא שכשזה מתחיל לא רואים. זה נקרא בנביא ישעיהו עיוור. אנחנו יודעים שבימות המשיח יש שיבת ציון. שמת לב שיש שיבת ציון? שמת לב שאנחנו פה 7 מיליון? הלו. והמשיח יבוא יהיה בניין הארץ. הארץ הזאת הייתה שממה חורבן, עכשיו היא ארץ עשירה. שמת לב שהארץ היא עשירה? הלו. לא שמתי לב. כשיבוא המשיח יהיה מדינה, שמת לב שיש מדינה? יש פה מדינה. וכשבוא המשיח יהיה צבא, שמת לב שיש צבא? יש צבא? כן. מה, לא שמת לב? יש צבא. הוא עיוור. כל זה שייך לביאת המשיח. וכשבוא המשיח ילמדו תורה, עכשיו לומדים תורה. 400,000 אנשים לומדים תורה במדינת ישראל על חשבון המדינה. יש שלומדים לא על חשבון המדינה. אתם לומדים על חשבון המדינה. היא לא נותנת הרבה, אבל זה קצת כסף. אתה שמת לב שלומדים? מי? אתה. אני לומד. זאת הבעיה. הבעיה היא לא מה, איך הוא יגיע. אבל כשהוא מגיע, צריך לשים לב. הוא הגיע. הוא מגיע. בינתיים הוא הגיע לאט. בינתיים. כבר 100 שנה. 150 שנה הוא מגיע. זה אני יודע. אבל מה יהיה מחר אני לא יודע. אני רק יודע מה היה עד היום. עד היום אני יודע שהיה מהדברים ששארים למשיח, בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, אחדות ישראל, לימוד תורה, אני רואה. זה מה שאני יודע עד עכשיו. אחרי שזה קרה. אבל מה יקרה? אף אחד לא יודע. בשביל זה צריך נביאים. וגם נביאים הם לא יודעים הכל. נביא רק יודע מה שהשם אומר לו. אומר לו, יודע. לא אומר לו, לא יודע. לא יכול לנחש. יעקב אבינו היה נביא, הוא לא ידע איפה יוסף. כי השם לא אמר לו. ויצחק אבינו היה נביא וידע איפה יוסף. אז למה יצחק לא אמר לו יעקב אבינו? כי יצחק אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ידע, הוא מכיר את הכתובת, הוא לא צריך אותי. אז כנראה יש לו סיבה שהוא לא רוצה שיעקב אבינו ידע. אנחנו לא יודעים. וגם הרמב"ם מוסיף, וזה לא מועיל כלום לדעת.
מה זה מוסיף לך לדעת? אם הוא יהיה גבוה או נמוך. שמן או רזה. אשכנזי או ספרדי. תימני או אתיופי. למד במכינה הזאת או למד במכינה אחרת. מה זה משנה? מה יהיה הצבע של הסוס הלבן של המשיח? לא יודע מי לא סוס, לא יודע מי יהיה לבן. אתה רק דבר אחד אני יודע. צבע הבגדים של המשיח. חכי. כי יעשה מלחמות. אפשר לעשות מלחמות. לא יודע מה קראת מחוצה לבדה. חכי. בסדר. מה זה משנה, אומר הרמב״ם. זה לא מוסיף יראת השם, לא מוסיף אהבת השם. מה לדעת כל הדברים האלה? אלא ודאי אנחנו מאמינים שיבוא משיח. יבוא משיח, הכוונה, יהיה עולם טוב. עכשיו העולם הוא לא כל כך טוב, חצי טוב, רבע טוב, 90% טוב. יבוא משיח, הכל יהיה טוב. אבל מתי ואיך ומי? מי יודע? וזה לא חשוב לך. זה לא מוסיף אהבת השם, זה לא מוסיף יראת השם. כל הפרטים האלה. כן, מי רצה לשאול? בקשר לאירוע עבירה, מה אפשר לעשות בעלי שזה נכנס לבית מדרש? זמן התפילה, בזמן לימוד תורה שאתה... על המקום, להסיח את הדעת. זה תמיד נכנס לבית המדרש. היצר הרע הוא לא עצלן. אתה מתפלל, הוא בא, אתה לומד תורה, הוא בא תמיד. הרהורי עבירה, כל הזמן, הם לא מפונקים, הם עובדים קשה, במשרה מלאה, 24 שעות. לא אכפת להם, תפילה, לא תפילה, כן, לא. על המקום, נסיח את הדעת. וזה לא קשה. אפשר לעשות ככה עם המצח, בסדר, אפשר. אפשר לעשות ככה, אני לא יודע, כל אחד איך שהוא רוצה. העיקר, נסיח את הדעת תוך שנייה. על פי שנייה. וגם אמרנו, זה קל. זה קל. אחר כך, נתחיל, נדבק. כן. האם אדם שרוצה לתת צדקה למשפחה או לעניים אחרים? משפחה לא עניין, כי נותן משפחה קודמת. תמיד משפחה קודמת. אבל לוקסוס של המשפחה זה לא קודם ללחם של אחרים. כלל גדול. חייך קודמים לחיי חברך, אבל מותרותיך לא קודמים לחברך. זה לא יכול להיות שאתה תאכל לחם עם ריבה ולשני אין לחם בכלל. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות שאתה הולך עם חולצה ותחרה ולשני אין לו חולצה, הוא קופה מקור. זה לא יכול להיות. אז לכן צדקה זה לעניים. אני זה מי שחסר לו החיוני. לאכול זה חיוני, בגדים זה חיוני, אוטו זה לא חיוני, אוטובוס זה חיוני, מקרר זה חיוני, פריזר זה לא חיוני, מכונת כביסה זה חיוני, מייבש כביסה כזה זה לא חיוני, תנור, קריים זה חיוני, מיקרוגל זה לא חיוני. הבנתם את העיקרון. להתרתן זה חיוני, לעשות חתונה יקרה זה לא חיוני, לקנות מכנסיים זה חיוני, לקנות מכנסיים יקרים זה לא חיוני, סוודר, ש...
שני שקל. חולסה, שני שקל. תלית קטן, שני שקל. מכנסיים, שני שקל. נעליים, שלושה שקל. כיפה, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. זהו, מה נעשה? משקפיים, 30 שקל. זה 30 שקל. המסגרת, לא הזכוכיות. נשברו על המסגרת לפני חצי שנה, אמרתי לך, נו, תן לי כל מה שיש לי. חיפש, ארגז עם אבק, 30 שקל. משקפיים זה חיוני. מסגרת שעולה 1,000 שקל, 2,000 שקל, זה לא חיוני. כיפה זה חיוני. אצל סאטמר הולכים עם שטריים, יודעים? אז יש כללים אצל סאטמר. אסור להוציא יותר מדי כסף על שטריים, מקסימום 2,500 דולר. אם אני תופס פה תלמיד, עם כיפה שעולה יותר מ-2,500 דולר, לחסידי גור, לא. 600 דולר מקסימום. שטריים. כי שטריים יכול לעלות על 4,500 דולר. ירדו מן הפסים. אז בגדים זה חיוני. בגדי אופנה זה לא חיוני. ג'ינס זה חיוני. ג'ינס עם חורים זה לא חיוני. אפשר לקנות ג'ינס לחוד, חורים לחוד. אתם רוצים לקנות חורים? אין בעיה. יש בה חוץ בקבוק, מלא חורים. בפנים אפשר לשפוך חורים. זהו. אז לכן, ודאי צריך להתחתן, אבל לא צריך להגזים בחתונה. להוציא ארבון כסף שטויות. כמה זה ארמון, לא יודע, אבל זה העיקר. לכן, אתה לא רוצה לריב עם משפחה, בסדר. פשרה, כמו שאתה אומר. חלק למשפחה. חלק למשפחה, חלק לאנשים רעבים. היו תקנות קשות פעם באשכנז, מה שנקרא ועד ארבע ארצות וזה. אסור לך להזמין לחתונה יותר מ10 אנשים מלבד המשפחה, שזה מוגדר כך וכך. אם אתה מרוויח כל חודש יותר מכך וכך, מותר לך להזמין עוד 10 אנשים בתנאי שגם תיתן להצדקה כך וכך. זה לא חז... זה לא מוסרי. מה השעה? עוד שאלה? נגמור כל השאלה. האם היום יש יותר אירועים מאשר פעם? שזה... אני לא יודע. לא חייתי את פעם. זה ברור שהסמארטפון והאינטרנט זה בית חרושת מרורי עבר. זה בטוח. זה נורא ביום. זה ברור. מה? מה, ילדים? ילדים בני 12 הסתכלו? פורנוגרפיה? איפה הסתכלו? איפה היה הסתכל? סרטים? טלוויזיה? לא היה. אז לפי זה עכשיו יש יותר. יש ארצות אנשים כל כך נעולים על זה, הם כבר לא מתחתנים. זה לא מעניין אותם. זה לא מעניין אותם אהבה תאורה בין איש לאשתו. זה מעניין אותם הזה ולזה. אז הוא לא מתחתן. הורס את המשפחה. יש הורים, כל הזמן הם מסתכלים, לא מדברים עם הילדים. לא מדברים איתם. לפני זמן מה, ילדים עשו הפגנה. הורים שלנו, הפגנת רחוב, רחבה.
ההורים שלנו, כל הזמן מול הסמארטפון, לא מדברים איתנו. ילדים איזה גיל? 7 בברלין. ילדים גרמנים. גרמנים הם האנשים ארורים, אבל לילדים האלה יש להם קצת שכל. הפגנה ברחוב. וזה מטורפי. צריך לעשות, או להשתמש בטלפון רגיל, טלפון פשוט, או לשים חסימה טובה, שחוסמת גם את הספק וגם את המכשיר. צריך לחסום את שני. אחרת אפשר לעקוף. תוך חצי דקה. חצי דקה. חצי שנייה. אפשר לעקוף. ודאי, זה פיתוי. עוד שאלות? כן. איך אני יודע שמה שאני רוצה, באמת מה שאני רוצה, לא... ולא השפעה של הסביבה. אופנה. שאלה כבדה, כי אדם משועבד לאופנה. אדם צריך ללמוד להיות בן חורין. לא ביום אחד הוא לומד להיות בן חורי, לוקח זמן. לאט לאט הוא לומד להיות בן חורי. ילד קטן הוא לא בן חורי, אין טענות, הוא קטן. לאט לאט עם הגיל, צריך ללמוד להיות בן חורי. ואיך אני בודק? בשכל. האם באמת אני רוצה את זה? אני לא רוצה. לא, אני לא אוהב את זה, אבל אני רוצה כמו כולם. יכול להיות שזה צודק, יכול להיות שלא, אבל אני צריך להיות איש אמת וישר. לכן אדם צריך לעשות חשבון נפש, כל יום, רבע שעה, 20 דקות, מה שהוא רוצה. הוא בודק את ההתנהגות שלו, האם באמת הוא מתנהג טוב, או שהוא מחכה אחרים. חשבון נפש. אפשר לעשות חשבון נפש במקלחת. לא יותר מדי זמן, אחרי כי אדם מחכה בתור נפח. אפשר לעשות חשבון נפש כשמחכים לאוטובוס, אפשר לעשות חשבון נפש בדרך, מפה למכינה לא חזור, יש הרבה זמן. אבל זה מדכא חשבון נפש. לא. זה חשבון נפש, מנקה את הראש, מתרומם. הוא גם עושה דבר טוב, וגם תענוג. עושה שלום. בין אפיקור והסטואה. עושה רודף שלום וקרבן לא יודע למה. טוב. עד כאן היום. ברוכים תהיו.